חבר'ה שלום, עוד מעט חג שמח. ולכבוד החג רציתי אולי, מפני שאני תמיד הייתי מציל ומאבטח ושומר ראש אפילו, אז רציתי רק להמשיך בדרכי ולזהיר אתכם חברים, לא לעשות טריפים עם המניטה. כולם אומרים את זה וגם אני אומר את זה, למרות שאני בעצמי עשיתי. עשיתי עשרות, אם לא מאות. ובאמת, התוצאה של זה יכולה להיות לא טובה. הטריפ של המניטה זה לא מה שאתם חושבים. בדרך כלל גם לא זכרים כלום אחר כך. אולי במקרה אחד, שתיים זכרתי משהו, בקטנה. זכרתי משהו שאי אפשר בכלל לתאר במילים, זה דברים שהם לא נכנסים למחשבה. המניטה היא שולחת, אוקיי, זה דיסקליימר, don't do it home, לא לעשות את זה, אני מזהיר לא לעשות את זה, אני רק משתף בחלומות שלי, חלמתי. חלמתי שעשיתי כמה פעמים טריפים עם המניטה, וכמעט ולא זכרתי כלום, כמו חלום. אבל היו כמה דברים שהם אי אפשר להלביש אותם במילים בכלל, אי אפשר להלביש אותם כי זה, היא שולחת אותך למקום שלפני היווצרות המחשבות שם בכלל, זה אין סוף. היא שולחת אותך לאין סוף, היא באה משם, זה המקור שלה, אין סוף. היא קשורה לאין סוף מאוד. אין שם כלום, אתה חוזר, בדרך כלל הגוף מופקר, שהנשמה עולה לשם, הגוף נשאר מופקר ללא רוח החיים. לפעמים הוא גם מפרקס ומפריש הפרשות, זה גם היה לי. והזמינו לאמבולנס לא פעם אחת ועשו לי חשמל על החזה ומה לא. ופעם אחת מצאתי את עצמי בלופ של מקרר בלניאדו, כבר הכניסו אותי, אני בלופ, מכניסים ומכניסים ומכניסים. אמרתי חלס, אני מנסה לדבר ואי אפשר לדבר, אמרתי חלס, אתם תפסיקו להכניס אותי והם לא מבינים אותי ובסך הכל זה היה לופ, כן? אז עכשיו אני מפחד לעשות את זה, עכשיו מישהו שאל אותי, נזכרתי במקרים האלו. כנראה שנכון שהחלומות האלו, כן, בואו נקרא לזה חלומות, החלומות האלו הם תיקון למציאות, כי במציאות גם השתניתי הרבה מאז, אני לא יודע, אולי בגלל שעשיתי דברים האלו, שחלמתי דברים האלו, אולי לא, אולי כן, אבל עכשיו אני נזהר, עכשיו אני לא אכנס לשם, אני עכשיו חס על נפשי, אני לא אכניס את עצמי עכשיו לשם, אלא אם כן, לא, לפעמים אני עוד פעם עושה, אבל פעם עשיתי כל שבת, גם כשגרתי ביער וגם לפני וגם אחרי. אז יצאו לי, לא יצא לי איזה משהו ספציפי שאני יכול להגיד וואו. חוץ מזה שכאילו, לא, הייתי עם אלוהים, כן, הייתי איתו, הוא גם נתן להיות לי קצת אלוהים איזה זמן מעט, כן, בקצרה ככה, בקטנה. כן, זה היה, אבל אי אפשר להסביר את זה, אי אפשר להגיד את זה גם. היה לי עוד איזה חלום יפה כזה שסיפרתי, יש לי וידאו נקרא חלום, שראיתי פטריה ענקית כזו, והייתי שם וקפצתי גם ממנה, ונשארתי חי. אבל אני לא ממליץ, באמת, לא אני ולא בבא משה ולא וישניבסקי ולא אף אחד, למרות שוישניבסקי הוא עשה ריטריטים, הוא עשה ועושה, שם זה חוקי, אצלנו זה גם לא כל כך חוקי אני חושב. וישניבסקי עשה ריטריטים ברוסיה שם, הוא אסף אנשים באיזה יער, טוב, הוא חקר, הוא היה בשביל מחקר, הוא מדען, הוא עושה מחקרים, הוא כתב ספרים, אבל ככה בשביל מה? בשביל מה? יש דברים הרבה יותר מתאימים, עכשיו לקראת פורים אנשים מחפשים את הדלו ידע, שזה מבורך, צריך לחפש את הדלו ידע, אבל המנית הזה הדלו ידע ממש, כי אתה לא יכול לדעת, אתה לא יכול לתכנן את הטריפ, זה דבר הכי בלתי צפוי בעולם. גם אני שמעתי וישניבסקי איך הוא סיפר על איזה טריפ שהוא עשה לשמן גדול מאוד.
ושמן הלך לאיבוד בטריפ גם. זה שהם לוקחים, אז הם לוקחים את זה ב... לא ב-15 גרם, לא ב-70 גרם כמו שלקחתי. לקחתי בהדרגה 5, 7, 8, בחלומות, כן? 7, 8, 7, 10, 12 וחצי, כל פעם, כל שבת הייתי מעלה קצת. 15, 25, 30, 35, 40, 40, עד שהגעתי ל-70 ונמאס לי. הקאות, הפרשות, מזמינים לכן אמבולנס, וזה במקרה הטוב. ואמבולנס לא יכול לגלות כלום, הם חושבים ש... שאתה מסתול פשוט מהמסתול של החיים. ויכולים גם להשפס במחלקת נפש. מי צריך את זה, באמת? אל תעשו את זה. בקיצור, הגוף מופקר, יכול להשתלל, יכול לעשות שטויות, יכול לרוץ ערום ברחוב, יכול לתת מכות למישהו, אולי. היו כאלו, כן, שמעתי על מישהו שעשה בחלום, חלום של פנטרינה. אז הוא התנפל על סיטר, התחיל לעקות אותו. כי זה מערער שדים, זה, השדים פתאום מתערערים, התחנות הזדוניות האלו בראש שלנו מתערערות. מתחילות להשתלל, כי אמנית הורגת אותם, אבל היא הורגת אותם בלאט לאט גם, בכמה שנים של מיקרודוזינג, הכל היה בסדר. אז נו, אנחנו לקראת שבת, לקראת חג שמח, שיהיו שניהם שבת שלום וחג שמח. ושיהיה חג שלום גם. בעזרת השם שעם ישראל ינצח את אויביו.